התמצית של הדף היומי, מסכת בחוירוס, דף תזיין. דף תזיין עמוד א', הגמרא מדברת על כמה נושאים, בעיקר מה שקשור לתמורה של קודשים שיש להם מום. ואחד הפרטים, שקודשים שההקדש שלהם קדם את המום שלהם, המום נהיה אחרי שהם היו קדשים, אז הדין הוא שגם כשהם קדשים לפני שפדו אותם, אם הוא שחט אותם בחוץ, בדרך כלל זה לאו דאורייתא, הוא בכל זאת פטור, כי הם לא ראויים גם בפנים. ואם זה היה מום של דוקין שבעין, בזה יש מחלוקת לרב עקיבא, הוא חייב אם הוא שוחט את זה בחוץ, כי הם ראויים בפנים, כי אם הם עלו לא ירדו. עכשיו, התמורה שלהם, אותם קודשים שקדם הקדישם את מומם והוא המיר אותם, אז התמורה לאחר הפדיון היא מתה. כי אי אפשר לעשות כלום עם התמורה הזאת. אי אפשר להקריב את זה, כי היא באה מכוח קדושה דחויה. אי אפשר לבדות את זה, כי הקדושה של הפדיון הזה, של התמורה הזאת, היא לא כל כך חלים כדי לתפוס את הפדיון. אי אפשר להכיל את זה במום לבעלים, כי עדיין השם של הקורבן, זה נקרא השם אימו עליו. ולכן, היות שקודשים לא נאכל במומו לבעלי בלי פדיון, אז גם התמורה לא נאכל בלי במום, בלי פדיון. לומדים את זה מפסוק, מעלה הגרה תמה, שזה מילים מיותרות שבא לרבות אותם. לגבי התמורה של הבכור, ותמורה של מעשר, ואת הגימור, אין ולדן, ולד ולדן, עד סוף כל העולם. הם כמו בכור ומעשר, ואוכלים אותם במומן לבעלים, כמו האימא. כי שם אימו עליהם, נקרא תמורת בכור ומעשר. וכמו שבכור ומעשר מותר לאכול את זה אימום, אז גם התמורה אפשר לאכול את זה במום. גמר הרמב"ם מספרת, מוסיפה שמה שיש שלוח למשה מסיני על חמש חטאות שהם צריכים למות, שאי אפשר להקריב אותם. לומדים את זה מהפסוק, ממפריסי הפרסה תמה, שזה מיותר, לרבות את החמש חטאות האלה, וזה בא ללמד שהוא עובר לאו כשהוא אוכל אותם. וגם כדי להקיש תמורת פסולי המקדש, שכמו שאמרנו מקודם, התמורה שלהם גם אסור לאכול אותו, והם חייבים איתה. הגמרא מוסיפה שיש דין, כל שבחטאת מתה, יש חמש שוגי חטאות שמתות, אז באשם לא מתה, רק רואה עד שתסתעב. בדף ט"ז עמוד ב', התמצית של הגמרא היא שמי שמקבל צאן ברזל מגוי, הוא שם לו את הבהמות שלו בדמים קצובים, זה נקרא צאן ברזל, והוא אומר לו שהוא נותן לו את הכסף של זה עד 10 שנים. זה מן שנים, זה מתו או שהם יהיו יותר זולים, והוולדות שיהיה להם עד אותו זמן, הם יתחלקו ביניהם. אז היות שיש פה איזו שותפות עם גוי, אז הוולדות פטורים מן הבכורה. עכשיו, אף על פי שבדרך כלל צום ברזל, הם נחשבים כמו ברשות המקבל, כי האחריות של אונס וכל מיני דברים שהם יותר זול, זה עליו. בכל זאת, היות שאם הגוי לא ימצא כסף, אז הוא ייקח את הבהמות למשכון, ואם הם לא יצא את הבהמות, אז הוא ייקח את הוולדות למשכון. זה נקרא יד עובד כוכבים באמצע, ופטורה מן הבכור. כן, זה ברור שכל זה כשהאחריות של אונסים וזול זה על המקבל, אבל אם אין אחריות של אונס וזול עליו, אז זה לא נקרא צום ברזל, אז ברור שזה פטור מן הבכורה, כי זה נקרא שזה ברשות הגוי. הגמרא מוסיפה שלא מקבלים צום ברזל מישראל בגלל סיבה של ריביס, כי היות שהאחריות של אונס וזול זה על המקבל, זה נחשב כמו הלוואה, והוולדות שהוא נותן לבעלים זה כמו ריביס. לגבי דין ולדות של צום ברזל, הגמרא מביאה שלוש שיטות. לפי רב הונא, הצאן ברזל פטורים, אבל הוולדי ולדות כבר חייבים. ואם הוא מעמיד את ולדותיהם במקום אמותיהם, אז גם ולדי הוולדות פטורים. רב יהודה אומר, בכל אופן, ולדי ולדות פטורים, רק הוולדי ולדי ולדות חייבים. לגבי בכורה, כי זה שותפות של גוי. ורשב"ג אומר, עד 10 פטורים. כי כולם נשים אחריות לבית כוכבים, יש פה יד עובד כוכבים באמצע.